בסייעת הנשמע המשיכים סימרי שודא לסעיבוב. כאן נלמד מה הדין כשאדם יש לפניו שתי דברים לאכול. אחד זה מיני דוגום של בריקוסו מזוינס אבל אינה משבע סמינים. ודבר שני זהו העץ על שבע סמינים, איזה קודם. אז לכאורה איך זה שייך מזוינס על דבר שלא משבע סמינים? הרי רק על חמש עשר מיני דוגום מברכים מזוינס והם שבע סמינים. חיתו וסוירו כתוב מפורש בפסוק, כוס מין זה מין חיתים, שיבוי לשוע ושיפון זה מין סוירים. מסביר המשתברור, נכון שזה שיבא סמינים, בגלל שהם לא הוזכרו בהדיה בפירוש בפסוק, אין בהם כל כך חשיבות מין שיבו כמו אלה שמפורשים בפסוק. אומר המחדור, אוי או לפונוב תבשיל מקמח כוס מין ושיבוי לשוע ושיפון אחד מהם שבקטע המזוינס. מצד שני יש לו וגפן ותאינו ורימוין. שברכתה המועיץ, למה לא יזכיר זית, עוד מעט נראה. "כי איבן דמבורך על התפשי לבויר רמינם מזוינס, ברכו סוי קודמס. אף על גב דהנוך ממין שיבו גפן תינו ורימוין, והיו התבשיל הזה לאו ממין שיבו", כי זה לא מפורש בפסוק. "מכל מקום כיוון קייבן חשיבה. כיוון שקוסמי שבלת שעה ושיפון זה חשוב, דאבד דמנאי ופת שעושים מזה לחם, ואז מבורך על הימועיץ וברכס המוזן. כוי דמס אף על גב דלא יאבד אומר המשתבורו, שגם הם בכלל חיטה בסוירו דקור על אלקולפונים, והם קודמים לגפתן ורימוין, עושים מזה לחם. אז בפשטס כתוב כאן שכל העניין שזה קודם, זה לא בגלל שמזוין זה ברכה יותר חשובה מאו אלא רק בגלל שזה עומד לעשות מזה לחם. אז לכן אומר הפרימי גודים, שאם יש לו אורז ופרי משבע סמינים, אז צריך להקדים את האייץ על שבע סמינים, אשר מזוינז על לאורז. הוא מצדד שאולי אפילו הוא האייץ על תפוח, אבל למעשה הוא נשאר שרק בשבע סמינים. אבל אבנואיזר כותב שאפילו שלא עושים מאורז לחם שבחים עליו המויצי, שמזיינס ברכה יותר חשבה אפילו מברכה סברה על פרי הגופן, ולכן יקדים את האורז. כותבי המוגן אברום דווקא אלה שפירוטו כאן, גפן תן עבירים או מאוחרים בפסוק גם לסוירים. אבל זייסים שהם הראשונים לארץ בעשרים. אם תפשיר שיבוי של שיבוי לשועול, זייסים קודמים, כיוון שהם מוקדמים בפסוק. אבל כמה אחרונים חלקו על זה שתמיד מזוינס קודם כמו שכבר הזכרנו להיל. מסכם קטע בשטפורו לבאר סדר המעלות בקצרה וכל המאוחר מחברו הוא גרוע מחברו. מספר אחד זה המויצי, אפילו לחם ששיבולישול ושיפוין קודם למזוינס האדומו של חיטו. שני זה בירים למזוינס על מעשה גדירה על תבשיל של חיטים. דרגה שלישית מזוינס על תבשיל של סוערים. דרגה רביעית המשתברור לא מזכיר כאן, אבל זה מבואה בתוך המשך דבריו, שמזוינס על כוס מין שהוא מין חיטים, הרבה גודל אומר, זה קודם על המזוינס של שיפוים ושיבוי אל חמישי, המשתברור מפרט, מזוינס על תפשיל של שיבוי אל ישועל ושיפוים, שהוא גם כמין מין אז הוא קודם לדברים אחרים. מוסיף המשתברור מזוינס של סועירים, כיוון שסועיר הוא מפורש בפסוק, אז היא קודמת להם, ואפילו לקוסמים שהם מנחיתים, זה גם כן קודם, כדי מפורש בפסוק. עוד דבר מוזכר כאן, מספר 6, מוזכר כאן בהרמוסופים, ששיפון ושיבוי לשועל, ששניהם מין סוהירים, המבואה בסדר קוסם אחרי, ששיפון עדיף, כי בדרך כלל הוא חביב יוטום. דרגה 7 זה בורי פר הגופן, 8 זה זיתים, וכמו שהוא אומר, רצינו מכריע כאחרונים, שזה מאוחר למזוינס של סוהירים ושיבוי לשועל ושיפון. 9 זה תמרים. 10 זה ענבים, 11 זה טעינו, 12 זה רימוין, אחר כך 13 זה בויר פרי איידס, וארבע 14 זה בויר פרי אדומו. אבל עוד מעט נראה מתי איידס קודם לאדומו, והאחרון זה שעקויל. אומר המשתבר, בכל אלו שפירטנו, לא משגיחים על חביב כלל, שמי שמורחם מחברו, אפילו הוא חביב יותר, כגון שחגב עליו שעקויל, אפילו חפיר אדומו קודם לו, וכן בכל הנ"ל. עכשיו לגבי האיידס ואדומו, אז הולכים אחרי החוביב, ואם האדומו חביב עליו ומקדים זאת, אפילו שהאיץ הוא שבע סמינים. היו שניהם חביבים, אז הולכים בסך שבע סמינים. אם אחד ממוקדם בפסוק, למשל הוא כוסס כליות חיטה, אוכל שלווה, שברכתו האדומו ואוכל זית, יקדים חיטה. הוא קודם בפסוק, כך כותב מוגן אברום, והגרו חולה כמו שהזכרנו ליל. שניהם אינם מי שבע סמינים, או איץ ואדומו, יש להקדים בורי פרי עיץ עם שווים בחביבות. אז, או נוהגים כמו הבהאג. אבל אם אחד מהם חביב יותר, אז החביב קודם. כמו כן, שניהם בוער פרי אדומו, שניהם שעה כהל, הולכים אחרי החוביב. אבל בתחילת הסימן הזכרנו ששולם עדיף על חוביב, ולכן אם אחד שלם אחד אינו שלם, מקדים את השלם, אפילו שהחצי הוא חוביב. מה נקרא חוביב? אז הזנם בני אשכנז נמשכים אחרי הראש וסיאטוי, לא כמו הרמב״ם, שהוא המין הרגיל להיות חביב אצלו. אם שניהם חביבים אצלו בדרך כלל, אז הולכים כמו הרמב״ם שאחרי מי שחפץ בו אתה. ברכת אכילה ושתייה מסיים המשתברור, אפילו ברכת שעה כול קודמס לברכת הריח, כי הטעם נכנס לגוף מה שאין כריח. דבר שאוכלו וגם מריחו, אז מבואר להלום המשתברו שמותר לברך על הריח תחילה, כי מזה הוא נהנה לפני האכילה, אחר כך נברך על אכילה אתה בקודם נותן עצה שיטעון קצת מן הפרי ויברך עליו, יאכל קצת ויתכוון לא לנות מהריח, ואחר כך יברר ברכת הריח ויריח. מי שעומד לאכול ולשתות, האם צריך להקדים את האכילה ולפ אז משמעו זה דיברה משתברו, שאין לזה קדימה. הוא אומר, האכילה ושתייה קודם לריחה, בתוך אכילה ושתייה אין קדימה. וכך משמע לאל במשתברו, וכך מפורש לפרמגודים. אבל ארוחה שולחון כותב, שאכילה קודמת לשתייה כיותר חשובה, אפילו מהשתייה חביבה עליו. וכך הורה הגרש ווזנר, שכברכות שווים, שיברך על האכילה. מאידך הכפחיים כותב, שהם הביאו לו יש ומאכל שבקתושיה הכל, אם היש חביב עליו, יברך על היש קודם. עד כאן הדף היומי.